צריכה לקום מאוד מוקדם היום. כן. זה אומר שאת צריכה לישון? מה? זה אומר שתוכלי לישון? זה אומר שאני יכולה לנסות לישון, אבל לא נראה לי שאני אעצום עין. אז עוד פעם תהיה בלי שינה בכלל? כן. טוב. שאלה מגניב. אתה בא לא לישון איתי ביחד היום? תמיד אפשר לנדב אותי. יאללה, רוק אנד רול. אז מה את רוצה להגיד? לקחת צילום כזה של השמיים? כי יש לי משהו לספר לך עליהם. רואים בעיקר שמיים ואת השמש עכשיו רואים. יש פה לפעמים בשמיים, כפי שאתה יודע, מטרים סודיים של מטאורים. ולפני שבוע היה כאן איזה מטר מטאורים, אפילו לא הייתי צריכה להכין משאלות. כי אני מרגישה באיזשהו מקום שהדרך שאני עוברת עכשיו היא הגשמה של כמעט כל החלומות שחלמתי. ואני ממש לא רוצה שזה יפסיק. ומחר, שלב בתי השופטים, הוא יקבע אם הדרך הזאת ממשיכה. ויש לי חלומות גדולים גדולים. ואני הולכת להגשים. ואני ממש רוצה שהמסע הזה ימשיך, כי הוא אחד המסעות הכי מדהימים שלי באופן אישי יצא לעבור בחיים, כל האקס פקטור הזה. אז אני הייתי נטר רד. בפעם הבאה שאתם תראו אותי, אני ממש מקווה שזה יהיה על הבמה של ההופעות החיות, אז היי גולשי אקס פקטור ישראל, אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו ממש כאן למטה.